האם אנחנו בכלל יודעים שהמפכ"ל בא לשר לביטחון הפנים, ביקש וקיבל באמת את האמצעים שהוא נדרש להם כדי להתמודד עם המציאות הזאת? הוא היה מבקש, היה מתפרסם העניין. יש כנסת, יש צעקות, כשהמפכ"ל רואה שהוא בצרות, אז הוא יודע להזמין את אמנון אברמוביץ' ואת אילנה דיין, לעשות כתבות ולכתוב על שייך, אני אוותר על הערכים שלי, אם לא ייתנו לי את השנה ולא רוצים אותי. חבר'ה, על שייך יודע להשיג את הדברים כשהוא רוצה, אבל כשהוא רוצה לעצום עיניים ושאתה רואה את הכישלון, אז כולם שותקים. מישהו פה צריך לתת הסברים, לשים את המפתחות, סליחה שאני אומר לכם את זה, וללכת... אתה עכשיו רוצה לדבר איתי על השנה הרביעית שלך. רגע, אז מה, אז לא להאריך לו, אתה אומר? לא להאריך לו שנה הרביעית? הוא מחר צריך ללכת הביתה, מה לא ברור בעברית הזו? אני רוצה קודם כל להגיד לגבי הנושא של הערכת ה... זה ממש לא חשוב. אלשיך בכלל לא מתעסק בחקירת נתניהו. שום מפכ"ל לא מתעסק בחקירת נתניהו. אבל הוא קורא את כל העדויות. מה, הוא מקבל, הוא... כן, הוא מקבל בפגישות אישיות עם ראש אח"כ, הוא מספר לו מה קורה, ואז הוא הופך להיות נון אברמוביץ' ומזמין את אילנה דיין ומספר לה מה קורה בחקירה כשהיא עוד לא הסתיימה, שזה בעיניי שערורייה. מדליף. מדליף, פרשן המשטרה. בקיצור, מה שאני אומר פה, זה לא חשוב אם הוא, קודם כל, הוא לא מודח, כן? כהונה הסתיימה, 3 שנים, השר צריך להחליט אם הוא... אגב, על פי החלטת הממשלה, 3 שנים, לא דובר שם על הערכה באותה החלטה שבה הוא מונה... ממש לא, יש לי את החלטת הממשלה... 3 שנים, אבל יש לממשלה את האפשרות להאריך. עכשיו, השאלה היא פה, מה עושה כרגע אלשיך מכל הסיפור הזה של לכאורה הדחה, שהיא לא הדחה בעצם, הוא קושר את זה לחקירות של נתניהו. ואני אומר... ואני יודע, אני הייתי שם במשטרה, וגם כתבתי ספר על החקירות של היחידה הזאת. מי שמחליט אם פותחים חקירה נגד איש ציבור, ובמקרה הזה גם ראש ממשלה, זה היועץ המשפטי לממשלה. יש שם נציגים של הפרקליטות, והיועץ המשפטי בצוות הזה, והם מדווחים לו ישירות. וראש אגף החקירות. אגב, צריך לומר להגנתו של אלשיך, למען הסדר הטוב, שהדברים האלה לא נשמעו מפיו. כלומר, אנחנו מדברים על דברים שלא נשמעו מפיו, לפחות לא בפומבי. אנחנו מדברים על דברים ש... על כך שהוא אמר לוותר על ערכי שיחפשו אדם אחר, אני משתמש בציטוטים של עורך הדין פישלר, אבל אלה דברים שצוטטו מפי מקורבים שלו. הוא לא הכחיש אותם. אמיר, לפני זה, מה הוא אמר שם אצל אילנה דיין, שקוממו אותי? הוא אמר שם שיש שם חוקרים פרטיים שעוקבים אחרי חוקרי המשטרה, בלי בכלל לפתור בחקירה, בלי לעשות כלום. זה השמה, כאילו שיש פה איזה מאפיה, ממשלה שולטת מאפיה, ואני אומר, אני... יריב פוליטי של נתניהו, אבל גם הוא זכאי לאיזושהי זכות של חפות. זכות חפות. אבל בהנחה, אתם יודעים, אני רוצה לסיים את הדיון עם השאלה הזאת, כי בהנחה שכל מה שאתם אומרים על חקירות נתניהו ועל הכשלים של המפכ"ל, הכשלים לכאורה של המפכ"ל בעניין הזה, אז בסדר, אז עובדים 300 חוקרים של המשטרה על פרשות נתניהו. יש במשטרה כמה? 30,000 שוטרים? 32,000 שוטרים. כלומר, עדיין, אתה יודע, יחסי הכוחות כאן הם בעצם, איפה המשטרה אם אנחנו חוזרים לנקודה שבה התחלנו? לא, זה לא קשור לעניין. ברור שחסרים שוטרים, אוקיי? אני אומר שהמפכ"ל, במקום שיתעסק בלהדיר את שמו בסיפור של חקירות, שהוא בכלל לא שותף לו, שיתפוק על השולחן בישיבת הממשלה ויגיד להם, חברים יקרים, אם אתם לא מוסיפים לי עוד 5,000 שוטרים או 10,000 שוטרים, אני לא יכול לתפקד, אני מניח את המפתחות. אני עוד לא רואה אותם עובדים בימי שישי אגב, אז לפני שאנחנו... הוא לא עושה את זה, הוא לא עושה את זה. והעצה שהוא קיבל כנראה מאותו יועץ תקשורת שהיה איתו, אומר, תשמע, תתעסק בפרשת החקירות, אתה לא... אתה רוצה ליצור שם טוב, תעסוק בזה, אל תעסוק בבעיות המרכזיות של המשטרה. הנושא של כוח אדם החסר. עורך הדין פיני פישלר. משפט אחד. כן. אומר המפכ"ל באמצעות אמנון אברמוביץ' אמש, אני עשיתי הרבה מאוד מהפכות במשטרת ישראל. אני לא רואה מהפכה ולו קטנה אחת שמפכ"ל אלשיך עשה במשטרת ישראל במשך 3 שנים. שיבוא וייתן לנו דוגמה אחת של הצלחה. בכל הכבוד, אתה בוגר ישיבה, אני מזכיר לך 2 דברים. אחד עצנה לכת, ואחד יעלה לך זר ולא פיך. כאשר אתה תפנים את 2 המשפטים האלה, אתה בהחלט תבין מה תפקידך. תראה לנו קבלות. אין קבלות. צר לי, אדוני. Okay. מגיעה לנו משטרה אחרת, מפכ"ל אחר. שים את המפתחות, יתכבד מישהו מקצוען. אגב, שיטור זה מקצוע. ולצערי אין לו את המקצוע. טוב, דברים מהמקורות זה תמיד נקודה טובה לסיים בשיחות. כן? אני מודה לשניכם רבותיי שבאתם אלינו הלילה. תודה רבה לכם. תודה.